מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין, פליי, בוא נראה מה זה בשביל, לכבוד, מה זה המשחק הזה, לכבוד, לא יודע, משהו עם אבירים אני רואה, משהו זה, אין לי מושג מה זה, גוף ראשון, גוף שני, גוף שלישי, אין לי שמש מושג, פעם ראשונה אני נכנס, פעם ראשונה אני רואה, זה משהו עם חרבות רוב הסיכוי, משהו עם גרזנים, עם שריון, עם לא יודע מה. מה הדאונלוד? כל שנייה דאונלוד, איזה דאונלוד? חייה דינה, קורא לי לפני כמה שניות המשחק. מה הדאונלוד? עוד עוד עוד, בטח עדכונים או כל מיני שטיות כאלה. במשחק שיצא בשנת 2017, נראה לי משהו כזה, או 18, לא יודע, לפלייסטיישן 4. אין פה שום שדרוג לפלייסטיישן 5, ככה שאין לי שם לי שום מושג. איך הגרפיקה תיראה, מה, מי, מו, לא יודע. זהו, בקיצור נכנסתי, פה הוא אומר לך לבחור עם מי שאתה רוצה לשחק, עם ויקינגים, סמוראים או קנגס חן. אני נראה לי שחק עם ה... וואלה, לא יודע, עם הסמוראים נראה לי. ויקינג, השאלה אם זה, יש הבדלים בין כל הדמויות או שלא. נראה לי סמוראים זה קטלני, אבל לא יודע, סמוראים נראה לי... לא יודע איך המשחק נאמת. שאלה אם יש בזה, יש הבדלים בין כל שחקן לשחקן, כאילו כל קבוצה לקבוצה, זה מולטיפלייר, בכלל לא הבנתי כלום. טוב, אני אשחק עם הסמוראים נראה לי. או שלא עם הסמוראים. סמוראים יש להם את הקטן הזה, אחלה נשת. אני אחלה סמוראים בקיצור. סמוראים, זה מה, לבחור את הדגל או מה? בוא נלך על זה, ו... ו... זה משנה בכלל כאילו הצבעים, נלך על זה, זה משנה משהו או לא? לא נראה לי שזה משנה כלום. לבן, לבן כאילו זה אדום. צהוב. יש פה כל מיני אופציות. זה משנה משהו בכלל? אחי, זה משנה משהו או לא? שים ככה את הדרקון. ככה. ככה. ככה ואוקיי. הלחצנים פה קצת מסובלים, מה זה כל... מה זה? שריון? מה הוא עושה? זה מה זה? מולטיפלייר? זה משימות? יש פה עלילה? אין פה עלילה? אין לי שמץ של מושג. בינתיים זה נראה לי כזה חצי קלאץ' האמת, או לא יודע. כל הבחירות האלה, כל הדברים האלה, נראה לי שזה בינתיים, יש פה עלילה או לא? זאת השאלה. מה זה? זה הסמוראי. אוקיי. אז רוב הסיכויים שזה כן עלילה או לא? אני לא בטוח. איך נלחמים? זה כמו דארק סאוס וכל אלה? מקווה שלא. מוב, יאללה. בינתיים נראה בסדר. מי זה? L2 להרביץ? L2? L2 זה מה? זה בלוק. הוא בטח נותן לך מכות ואז אתה עושה בלוק איזה צד אתה רוצה? מה? איך זה עובד? זה באיזה צד לתקוף. L1, כן, בלוק, וואו, זה נראה לי קשוח. כי פה אתה צריך מאיזה צד כאילו להגן נראה לי על ה... נו, מרכז, שמאלה, ימינה ומרכז. כן, ככה הוא מראה לך גם איפה הוא תוקף, וואו. זה קשוח.
מה זה בדי? בסדר, הוא ככה, זה בלוק, אוקיי, פשוט אתה צריך להבין מאיזה כיוון, אתה צריך להסתכל לחצים, אופו, גם מתא אותך או מה? הוא משחק, אתה מבין? הוא משחק, אופה. הוא משחק איתי, איי, יס, דודה שלך. אוקיי. הוא משחק איתך עם הכיוונים. אז הם למדים אותי בינתיים איך לשחק. זה חשוב, כי פה ממש אתה רואה איך הם, אתה צריך ממש לזה, להגנה וכל הדברים האלה, זה נראה לי קשה, וואו. אם עכשיו בינתיים זה ככה, בלי לחץ, אז מה יהיה זה? יאללה, ממשיכים. השאלה מתי אני תוקף? עם R1 לתקוף, ואז אתה בוחר איזה צד אתה רוצה. הוא שם בלוק. זה מגניב. וזה, זה כאילו מכה אחרת, הבנתי. נראה מגניב בינתיים. באמת, אני אומר לך תכלס, נראה בינתיים קטלני. השעה יש לו גם את הכוח. זה, יש לו גם כוח, סיבולת כאילו. רגע. יש לו גם, איך קוראים לו, כוח סיבולת, אתה לא יכול להתחרע עד הסוף. כאילו, אתה לא יכול לעשות ספאם של זה, אתה להתחרע בלי סוף. בינתיים זה לימוד. אני מקווה מאוד שיש פה איזושהי עלילה או משהו כזה. זה בלוק. הוא עושה קומבינציות. אבל איפה הקוד של המכות? זהו, גמרתי עליו. אתה יכול לעשות סופר מכה פה גם נראה לי. איפה הכוח של המכות? של הפשפשפשפש. היא עושה בלוק, כלב. ריבוע ומשולש, זה סוג של כוח? מה זה זה? אוי, כל השטויות האלה. השאלה, מולטיפלייר לא. הנה, סטורי מוד. אז יש פה באמת עלילה. זה היה רק לימוד. יופי, סטורי, זה מצוין. אם יש סטורי זה טוב. השאלה, עד כמה הוא גדול המשחק? בינתיים זה סתם היה לימוד. אבל זה באמת שימושי. כי אתה צריך פה ממש להתכוונן עם הסכינים, כל הדברים האלה, זה קשוח. דווקא נראה בינתיים מעניין, השאלה אם זה ממש יהיה קשה או לא. Then, like a plague, peace fell on the land. The warlords faded from history, and the people grew weak and complacent. When the Viking raids began, באמת יש פה עלילה קטלנית, או שזה סתם עלילה כזאת חצי קלאץ'? Ashfeld plunged into chaos. Yet the Vikings too seemed weak, only a shadow of what they had once been. And the samurai have not left the mire in years. Now, a new force has risen within Ashfeld. The Blackstone Legion. Knights, true warriors. Ones who still understand the difference between predator and prey. We have come to set the world back on its proper course. This איזה בס, הם גרים ליד הר געש? תגיד לי מה, אתם פצועים? מי בונה? זה מה זה? אקט 2, זה 1, זה 3. יש פה כולו 3 שלבים או מה? בטח מפה אתה צריך להגיע לשם למקדש או משהו כזה, לנו. נור, איזי, נורמל, וזה ארד. וזה הסופר.
בוא נעשה הנורמל, נראה איך זה יהיה. אם זה יהיה משהו קשוח, אז מקסימום אני יוריד. אם זה יהיה משהו קשוח... Members of an ancient order, fallen into dust, sworn to defend the weak, masters of the long sword. Their origins lost to history. Still they fight. נראה מגניב, כל הקומבינציות של החרבות. But only a few may join their order. הגרפיקה בינתיים חצי כלי השתמת, כי זה משחק לא חדש. פה אתה יכול לבחור איזה דמות שאתה רוצה או מה? רדי, נו. אחד מתוך אחד, מה זה אחד מתוך אחד? משימה ראשונה מתוך אחד, אחר כך אחד מתוך שתיים ואחד מתוך שלוש? נראה איך זה, אם זה סתם להילחם נגד, לכבוש את הארמונות האלה וכל מיני חרטות כאלה, אז נראה לי זה מאפן. אבל נשמע שהלילה, שאתה מסתובב, עושה דברים, זה יהיה קטלני. Hervis Domini. בוא נראה מה יהיה עכשיו. Defend the walls! תגנו על הקירות! They that I met the Blackstone Legion and Holden Cross. Come out! Domini! It doesn't have to be like this! איך פעם היו נלחמים, מסתכל מה זה, כל האבירים, כל הזה, זה היה ממש... עם הסכינים חותכים אותך, איזה בס הזה? Break it down! Break it down! כן, זה היה דבר כזה, ששובר את כל הקירות. גם המדרגות, היה גם את ה... מה היה עוד? היה גם דברים כאלה, בליסטות כאלה שזורקים. אבל פה למשל הם במצב כזה... שהוא גבוה, הם שופכים שמן, רותח, מה, וכל הדברים האלה. גם היה בלגן, תשמע, היה אגרסיבי. צריך לזוז. אין לי פה את הזווית, אבל איך אני יודע איך הוא בא? אני יכול לעשות את זה גם, אוקיי. גליץ' רגע עם ריבוע? זה מה זה אבל. גליץ', אין פה קפיצה, זה מה זה, אין פה קפיצה שזה, אוקיי, באסה, זה גליץ', זה מה שחשוב, אופה, אם הוא בא ככה, אתה עושה ככה, זה הבלוק, רואה, תראו איזה תנועות יש לו, יאללה, בוא נראה, נו, בינתיים נראה קטלני, אני לא יודע איך יהיה בהמשך, אם זה יהיה עלילה קטלנית או שזה סתם חרטה, זאת שאלה טובה, תכף נראה עכשיו. אם זה סתם קרבות כאילו ככה... לא יודע. כן, זה אני זוכר, מה אתה מלמד אותי? מה, אני צריך לבחור עם מי לנחם? נו? לסמן אותם, אוקיי. כן, זה אני זוכר, עשיתי את הדבר הזה. יופי, אחד מת. נו? מה הוא מלמד לי עוד פעם משהו שעכשיו עשיתי לפני שנייה? להגן, אוקיי, נו. זה לא בעיה. בטח אחר כך יותר זה. הנה, עושה כבר הטעיות. אתה פשוט צריך להסתכל, אוי! אתה פשוט צריך להסתכל על הזה שהוא נהיה אדום, אופ, אופ, אופ. יאללה, כמה צריך עוד זה? ואז אתה עכשיו תוקף. הוא תוקף או לא? יאללה, תמות כבר, אחי. זהו. בינתיים לא יודע. אני עוד פעם, כמה עלילה תהיה פה מעניינת, זה כל הקטע.
LD1. So much of warfare is about walls, gates, hills, doors. Every day battles are reinforcements were coming. I needed to hold that wall. זה סתם חרטה, אחי. עוד פעם, הבנתי מה זה משחק הדפוק הזה. זה לא איזה משהו קטלני. זה לא איזה עלילה, עלילה שאתה משחק. זוז. זה לא איזה עלילה, עלילה. זוז! תורי עכשיו. זה לא איזה עלילה, עלילה כזאת, משהו מעניין. זה סתם לתפוס מקומות ודברים כאלה. לא, זה משהו חרת בקיצור. ומה אני עושה עם שתיים באים אליי? או שהוא לא תוקף בינתיים? עד שאני לא מסיים איתו. אה, הוא לא תוקף בינתיים? אוקיי, זה כבר חרת נראה לי. הלאה, אתה בא בתור. בואו, בואו, מה זה? זה שלי. לא, זה לא ממש משחק עלילתי, שממש יש לך פה עלילה מעניינת, שאתה מסתובב וזה, חוקר, דברים כאלה. שמת את הדגל. זה חיים. יאללה, כולם, כולם דפנד, כולם דגן על המקום הזה. אני עכשיו לא יכול להסתמש בהגנה, רק התקפות. מי אלה? איפה שלי? זוז, מי מרביס לי? בשלי אני לא יכול לפגוע, נראה לי. בשלי אני לא יכול לפגוע, רק בחומים. הנה, באים עוד. כן, פושינג בק, פושינג בק, אופה. איזה דבר, איפה הוא גבץ? אז זורקים אותם? חץ וקשת, איך אני מגן? לעלות על הסולם. זה ברור. לא, זה משחק חצי קלאצ' אז נראה לי, אם זה ככה, חשבתי זה ממש. נו, אתה עושה משהו או לא? הוא גם שם. רגע, אני איתו. אתה חכה שם. אני איתו, רב, מה אתה נדחף? מה אתה נדחף? זה סתם סיפורים על הדבר הזה. The fall of the last sanctuary in Ashfeld. A thousand years have passed since then. אבל זכסית לשחק עם הסינים, מה אני משחק איתו? Against 100,000 desperate starving warriors. Or so the story goes. נותן לי כסף או משהו? מה עכשיו? מה רגע? מדבר איתו משהו. The Iron Legion is made up of many smaller legions. The lion was the symbol of the regal legion. They were strong once. זה העלילה של המשחק, בסיפורים האלה שהיא מספרת. זה לרוץ מהר. That is how it is done, you see? רגע, חכו שאני אעשה את זה. בינתיים עלילה, לא, זה לא איזושהי עלילה כזאת של משהו מעניין עם ממש סיפור וזה וכל הדברים האלה, זה עלילה כזה חצי קלאץ'. The Iron Legion has a habit of mounting warden statues in front of doors. אתה צריך לעצור פה לשמוע מה היא אומרת וזה כל הסיפור. But they are hypocrites. סיפור פה על מה שקורה. זה לרוץ מהר, השאלה אם זה עולם פתוח או לא? מי זה? שלי? כן. איי, רגע.
למעלה. נו? אוקיי. זהו, סוף הסיפור. כל זה בשביל להגיע לחץ ולחבר'ה עם החץ לקש אותם. בום! וואו וואו. הנה זה הבוס. מה עכשיו? צריך לחסל את הבוס? בטוח יהיה פה בוסים. מי הזמין להציל? נו, תחליט כבר, הוא נותן מכות או לא? אוף, נשרף. שרף, יא זבל, שרף. אני מחכה שהוא ייתן מכה. יופי, נשרף, טוב מאוד. אפשר לשרוף פה אנשים, זה כבר טוב. יאללה, חבר'ה, פזרו את ההגנה, פזרו את ההפגנה, פזרו פה את ההפגנה, כולם מתפזר הביתה, כולם מתפזר הביתה, קדימה, מתפזר כולם, לפזר את ההפגנה. אין פה מה לחפש, אין לכם מה לחפש פה, אין לכם מה לחפש פה. אין לכם מה לחפש פה, חבר'ה, אין מה לחפש פה, אין פה, לא מחלקים סוכריות, לא כלום. לפזר כולם את ההפגנה. זה הגדול בעייתי. בשלי אני לא יכול לפגוע, זה כבר טוב. כמה באים פה? הנה הבוס. הלו. הנה הבוס בא. הוא קשור, אבל כולו מגנים, איך אתה רוצה שאני אנצח אותו? הנה אני בא, דומיני אני. איך אנחנו מסתובבים עם הדבר הזה פעם? אתה מבין מה זה? זה שוקל טונות. כל הברזלים האלה. That's not a trial. That's an execution. Then fight my second. You! You will be my second. Ah, Zani. All right then. If I refused, there would be a slaughter. Ulo, at kedai kakh pasak nira li. Whoa, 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 whoa. Lori akhshad, zeo. צריך פשוט להסתכל שברגע שיש אדום... He was a warden too. Or had been. נו? לא נותת לו, לא נותת לו. He's good. I needed to win. אל תדאג, אנחנו נעשה. סגרתי אותו. מה זה הקומבינה הזאת? הוא לא נותן... איי, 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 פגע בי. זוות. הוא עושה טוב, אתה מבין? אני מנסה לתפוס את האלה, אבל קשה. הוא קשוח, הוא עושה גם רמי, אני. הנה, מה זה הנינג'ה הזאת שהוא נעלם? למעלה, למעלה. תפסתי, תפסתי. זהו, לך. זה אור ריבוע, איזה, הוריד לי בקטנה. מי הבא בתור? יאללה. We were still at their mercy. It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary. אז
ניל. תראה בערך. עכשיו הוא ייתן לי את הזה. Valor in battle, for honor and service, I, Holden Cross, raise you. Stand, Knight of the Blackstone Legion. We're finished here. Come on. That was how I joined the Blackstone Legion. ככה הוא התחיל להיות. ככה הוא התחיל להיות. השאלה, איך זה יהיה בהמשך? זה יהיה מעניין לראות את כל הדברים האלה. הנה, אני רואה פה כבר שדרוגים וכל החרקות האלה יש פה. בנורמל זה באמת נורמל. השאלה, כמה קשה זה יהיה? כי למשל, להביר האות, רואה, אתה צריך להחם איתו שעות. הוא גם עושה לך כל מיני טריקים כאלה עם הנו. אתה רואה, אחד מתוך אחד, עכשיו אנחנו קופצים לאחד שתיים, ואחר כך יהיה עוד אחד שלוש או משהו כזה. אז זה לא עלילה, עלילה, מי יודע מה כזאת, היא עלילה מטורפת. זה מה זה? יש פה שדרוגים? כמה יש פה? יש פה הרבה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. לא, רגע, למה שש? פה 1, 2, 3 משימות, ופה יש לך 1, 2, 3, 4, 5, 6, כאילו אתה הולך בדרך עד לשם, אחר כך אתה קופץ ל-2. פה אתה עושה כמה משימות? 1, 2, 3, 4, 5, 6, ואחר כך אתה קופץ לפה, זה עוד 1, אז 6 משימות בכל אחד. פה עם הוויקינגים, פה עם הוויקינגים, פה עם מישהו אחר, ופה עם הסמוראים. פה עם הקינגיסחן, קינגיסחן, אחר כך פה ויקינגים, ואחר כך פה עם סמוראים. אז יש לך את הניחן משלושת החבר'ה האלה, אוקיי. השאלה, יש פה שדרוגים? בינתיים לא יודע, טוב. נראה בסדר, אני יודע, נראה איך זה ילך. נראה איך זה ילך. נתראה. ויאללה ביי.